שאלת מיקי סגל, לא? כן, חוקר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, ראש ענף איראן לשעבר בחטיבת המחקר של אמ"ן. מר סגל, שלום. שלום, צהריים טובים. מה, כאילו מה, האיראנים מחפשים צרות? They are looking for trouble? לא, האיראנים נמצאים באזור הזה כבר לא מהיום ולא מאתמול. פשוט שר הביטחון החליט לשפוך על זה אור. אנחנו זוכרים שרק לפני שנה ספינה איראנית די גדולה טובעה או נפגעה מול חופי תימן. זה ספינת סיוע איראנית שהופעלה על ידי משמעות המהפכה. והאיראנים פעילים באזור, הם מסייעים שם לחוסים, מבריחים תחמושת לארגון השבאב בסומליה, מעבירים, מנסים להעביר דברים דרך תעלת סואץ, להעביר דברים לעזה, לכל מיני מקומות, והתווך הימי הוא תווך חשוב מאוד עבורם. עכשיו, מה הם מחפשים שם? אבל תראה, אמר שר הביטחון שכבר עשור לא ראו אותם מסתובבים פה באזור. לא, לא, הם תראה, קודם כל יש כוח איראני קבוע של חיל הים האיראני, צריך להבדיל בין חיל הים האיראני לחיל הים של משמעות המהפכה. זה שני חילות ים שהם נפרדים אחד מהשני, אבל אחרונה הם משתפים פעולה. החילות הים האלה הם חלק מכוח משימה בינלאומי למלחמה בפיראטיות שבאזור סומליה, ויש כוח משימה איראני קבוע, כוח משלוח קבוע איראני של ספינת קרב וספינת ליווי שפועלים באזור למניעת פעילות של פיראטים, הם מלווים ספינות איראניות, מלווים מחליות איראניות באזור, והם פועלים שם מכוח, בתוקף בינלאומי, כחלק מכוח משימה בינלאומי. משימות אחרות שהם עושים, מה שנקרא, לטובת משמעות המהפכה, זה בדיוק הפעילות שהשר הביטחון הצביע עליה אתמול, פעילות של איסוף מודיעין מול חופי תימן, פעילות לאורך חופי הים האדום להברחות תמלח, אם זה לכיוון הים התיכון, אם זה לכיוון עזה. זה הפעילות שהאיראנים מבצעים שם, וצריך להגיד שמי שפועל פה באזור, בספינות שהשר הביטחון הצביע, ספינות של חיל הים, לא של חיל הים, של משמעות המהפכה, כאשר חיל הים של משמעות המהפכה פעיל בעיקר באזור המפרץ הפרסי, מול הכוחות האמריקאים שבבסיס בבחריין, הצי החבישי. אבל זה חלק מסייעים בעיקר העברת תחמושת לחוסים בתימן, המלחמה של מרוקת השנים בסעודיה, ולאחרונה גם למדנו שהם מבריחים ממלח לטובת ארגון השבאב, ארגון הטרור השבאב, שפועל בסומליה, וב-2017 ביצע אחד הפיגועים הגדולים שנהרגו בו. אבל תראה, אנחנו מתרשמים בגדול שיש תופעה כזו של לחץ איראני. מה זה אומר לחץ איראני? ישראל נתנה כמה מכות בשנה האחרונה וגם בשנים האחרונות, אבל בטח בשנה האחרונה, כמה מכות רציניות מאוד בנקודות תורפה איראניות, בבית ממש, כאילו מה שנקרא בבק יארד, בחצר. ועכשיו האיראנים מחפשים כל הזמן דרכים להחזיר. אז פעם אחת זה בטורקיה עם התיירים הישראלים, אוקיי, לא הלך. עכשיו זה פה, עכשיו זה שם. הם מחפשים לפתוח איזשהו סוג של, נכון? איזשהו סוג, נכון, של חזית שתחיב למדינת ישראל. עכשיו, נכון. ואנחנו כבר במלחמה פתוחה עם איראן, זה לא איזה כאילו מסתתרים, זה בחוץ, it's out there. נכון, תראה, מה שמעניין, שתי ספינות איראניות מתוך הארבע ששר הביטחון פרץ, שתי ספינות שהן מדגם בנדר עבאס, שזה ספינות סיוע, זה ספינות, זה מכליות שהוסבו לאוניות שהן כמו בסיס צף. כן. עכשיו, שתי האוניות האלה מדגם בנדר עבאס, יש ארבע כאלה דרך אגב, שתי הספינות האלה הן יכולות, מכילות על הסיפון שלהן מלטים, סירות מהירות, מלטים יכולים להמריא מהסיפון של אוניה, הם יכולים להנחית סירות מהספינה הגדולה הזאת. צריך להגיד שלפני שנה בדיוק, אני חושב, בסוף יולי, 30 ביולי שנה שעברה, הותקפה מרסר סיטי מול חופי אומן בשלושה מזלטים איראנים, שרק אחד פגע בספינה ונהרגו שני מלאכים רומנים. זאת אומרת, האיראנים מנסים להפוך גם את התווך הימי לאיזושהי פלטפורמה של שיגור, גם של ספינות, גם של מלאטים. אם נחבר את זה גם למה שחיזבאללה ניסה לשגר שבוע שעבר את המלאטים מכיוון אסדות הגז, אז איראנים מנסים שתהיה להם פלטפורמה צפה ליכולת תגובה כלשהי.
אתה אומר, מפתחים פה איזה משהו שהוא יותר מתקדם, יותר... אני לא יודע אם זה יותר מתקדם, אבל זה עוד איזושהי פלטפורמה שמאנה יכולים לשגר מלאטים, שזה הופך להיות הנשק האהוב על האיראנים יותר ויותר בתקופה האחרונה. בכלל הקטע הזה של המלאטים הוא הופך לסוג של מאוד מאוד סקסי כזה, כי כל אחד יכול להפעיל אותו, זאת אומרת... אני רוצה שנייה לשאול אותך משהו, אפרופו מיקי סגל. טוב, מדברים על מלאטים, ואז יש מין הייפ כזה, מלאטים, הם שיגרו מלאט לזה, שיגרו מלאט... כן, הם שיגרו מלאט להסדה, לא הצליחו, יפלנו את זה, נקסט. כאילו, אתה יודע מה אני מתכוון? אני תוהה, האם זה לא קצת, איך נאמר? מתנפח מעבל המידה. יש מלאטים, גם לי יש מלאט בבית, אתה יודע, גם לך יש מלאט, כל אחד יש לו מלאט. יכול להגיד, יכול להיות שיש לך מלאט, ואתה משחק איתו ומביא איתו כדורים, ואני לא יודע מדי מה אתה עושה. אבל יכול להגיד, האיראנים, המלאטים הופכים כמו ספינות המהירות, ספינות הנפץ המהירות, המפרץ הפרסי, שזה חלק מלוחמה אסימטרים, האיראנים הולכים ומשלבים את המלאטים כחלק מהטול, לחימה אסימטרי שלהם. אבל זה הגיוני, מה זאת אומרת? את מלאט היום זה, קודם כל זה על המדף. בסדר, לכל אחד יש היום מלאט. אפשר לרכוש, לזה אני מתכוון. זו טכנולוגיה חדישה. נכון, אבל צריך לשים לב שהאיראנים השכילו בשנים האחרונות להפוך את תימן לשדה ניסויים לכל מיני סוגים של מלאטים, והם פועלים בהצלחה ולמרחקים מאוד ארוכים, וגם מגיעים מתימן לאילת, אם הם רוצים. הם הופכים את הנשק הזה, נשק, לא רוצה כזה אסטרטגי, אבל הוא יכול לפגוע במתקנים אסטרטגיים, והם הולכים ומשלבים אותו, גם כמופעל על ידי איראן עצמה, וגם מופעל על ידי הפרוקסיס האיראנים, איפה שלא יהיו. אם זה בלבנון, אם זה בסוריה, אם זה בעיראק, ואם זה במקומות אחרים. לכן הנשק הזה הוא נשק שבאמת אפשר כל אחד להשיג אותו, גם אל-קאידה ובגנה אסלאמית משתמשים בכל מיני כלי טייס להפלת פצצונות מהאוויר, אבל האיראנים הופכים את זה לחלק מהטול שלהם, ומשכללים כל הזמן את המלאטים שלהם, גם מבחינת מלאטי מעקב ומודיעין, וגם מבחינת מלאטים, מלאטים מתאבדים, מלאטים תוקפים. לפי שראינו במרס הרציתי, הם יכולים להגיע ליכולות פגיעה במרחק גדול מהחוף האיראני, וכמובן, שאם אתה מפעיל מלאט כזה מספינה, שיכולה להגיע קרוב ליעד, או גם אם זה אסדת גז או קרוב לישראל, הם יכולים... יכולים לעשות את זה בהצלחה, ושוב, הם צריכים לזכור, ונגעת באמת בכל הרישאפל שעשו שם במערך המודיעין האיראני, וזרקו אנשים בכירים במערך המודיעין של משמרות המהפכה הביתה, אחרי הרבה שנים של עבודה, ולאור הכישלונות, גם מבית וגם בהיעדר יכולתם לתת תגובה בחול, כמו שציינת בטורקיה, האיראנים באמת מצליחים, מנסים לעשות איזה סידוד מערכות, כולל בברך המודיעין שלהם, חלק מזה למצוא פתרונות בפלטפורמות צפות להוצאת פיגועים ואיסוף מודיעין. טוב, מה נאמר? יש אתגרים, לא חסרים פה אתגרים בשכונה. לא חסרים אתגרים בשכונה שלנו. המון תודה. מיקי סגל, חוקר במרכז ירושלים לענייני ציבור מדינה, ראש ענף איראן לשעבר, בחטיבת המחקר של אמ"ן.